הזזה היא העתקה של צורה מבלי לשנות את הגודל שלה או את הכיוון שלה. צורה א' הועתקה בציור 4 פעמים, אבל רק צורה ד' היא הזזה שלה. צורה ב' היא העתק עם שינוי כיוון, וצורה ג' היא העתק עם שינוי גודל. בחרו את הצורות שהן הזזה של הצורה שמימין. בחרו את הצורות שהן לא הזזה של הצורה שמימין. בחרו את הצורות שהן לא הזזה של הצורה שמימין. בחרו את הצורות שהן הזזה של הצורה שמימין.